פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מטות מסעי שנת תש"פ. אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא את חומש הפקודים. נכנסנו בשבוע שעבר אל ימי בין המצרים, קראנו את ההפטרה של דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות. בשבת הקרובה אנחנו נקרא את ההפטרה השנייה של שמעו דבר השם, גם היא הפטרה של הנביא ירמיהו. ובעזרת השם היינו רוצים קצת לדבר על הפסוקים הראשונים שבפרשת מטות ולקשר אותם גם אל הנביא ירמיהו. הפרשה פותחת: וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל ראשי המטות לבני ישראל. כשכתוב בפסוק וידבר משה אל ראשי המטות, זה דבר שהוא חריג. למה הוא חריג? כי בדרך כלל כתוב וידבר השם אל משה, וכאן הפרשה פותחת וידבר משה אל ראשי המטות. עומד על זה גם רש"י וגם הרמב"ן וגם אור החיים הקדוש, כל אחד ואחד בלשונו שלו. לפני שנראה את דברי הרמב"ן ודברי האור החיים הקדוש, נקרא קטע מדברי ילקוט שמעוני בספר שופטים. כל מקום שאתה מוצא דבר דברי דברים אינם אלא דברי תוכחות. כל מקום שאתה מוצא וידבר משה אל ראשי המטות דבר, אתה מוצא נוסח כזה, יש כאן דברי תוכחות. וכתוב כאן זה הדבר, כל הסגנון הזה זה נוסח של תוכחות. תדע שכן הוא למד מירמיהו, אנחנו לומדים את זה מירמיהו הנביא, שנאמר דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות. ולמה דיבר אל ראשי המטות ולא אל ראשי השבטים? אלא רמז שיקום אחריו מישהו אומר לישראל דברים קשים מן המטות. מטה הכוונה למקל. ואומר הפסוק, אומר המדרש, יבוא מישהו שידבר דברים קשים יותר מן המקלות. לכן כתוב וידבר משה אל ראשי המטות. מה זה ראשי המטות? הכוונה לאלה שיחבטו לנו על הראש עם מקלות. ומי הוא זה? זה ירמיהו, שנאמר דברי ירמיהו. אז הפסוק משווה לנו עם מה שקראנו בהפטרה של שבוע שעבר, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות. בפרשת השבוע אומר לנו משה רבינו, וידבר משה אל ראשי המטות לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם, ציווה השם איש או איש, איש כי ידור נדר להשם, לא יחל דברו. אז מופיע כאן נוסח שחוזר על עצמו, נוסח של דיבור. אומר המדרש, יש לנו כאן מכנה משותף. מה המכנה המשותף? יש כאן דיבור קשה אל ראשי המטות. אז ראשי המטות יש עליהם דיבור קשה, וגם אצל ירמיהו מצאנו דברי ירמיהו, הכוונה למטות, הכוונה דיבורים קשים מן המקלות. אלה הדברים שמופיע בדברי המדרש. חז"ל הקדושים עושים משוואה בין משה רבינו לבין ירמיהו הנביא. אומרים חז"ל שם במדרש, נביא אקים לכם כמוני. אומר המדרש, כמוך זה ירמיהו. ירמיהו הנביא היה דומה למשה רבינו בכמה עניינים. זה הוכיחם וזה הוכיחם. זה התנבא 40 שנה וזה התנבא 40 שנה. זה עשה 5 קינות ומשה רבינו עשה 5 ספרים. זה עמדו בני שבטו כנגדו וזה עמדו בני שבטו כנגדו. זה הושלך ליאור וזה הושלך לבור. זה ניצל על ידי עמה, הכוונה לבתיה בת פרעה, וזה ניצל על ידי עבד. המגלה המוכות כותב שירמיהו הנביא היה ניצוץ של משה רבינו, ולכן הקשר ביניהם. אנחנו בעזרת השם נראה איזה חידוש גדול בקשר לנביא ירמיהו, ששני ההפטרות הראשונות של תלתא דפורענותא אנחנו קוראים בשבועות האלה. נפתח בראש ובראשונה בשאלת הרמב"ן, רש"י, אור החיים הקדוש. למה הדיבור היה לראשי המטות? הרי יש סדר משנה קיצה, גמרא במסכת עירובין, משה רבינו היה מלמד את אהרון, ואחרי זה היה מלמד את הבנים של אהרון,
ואחרי זה היה מלמד את הזקנים, ואחרי שהיה מלמד את הזקנים היה מלמד גם את כל ישראל. אז יש סדר משנה. מה פתאום כאן משה רבינו הולך ישר לדבר ראשי המטות? קודם כל לדבר עם אהרון. אז גם אם אהרון כבר לא חי, כי מדובר כאן בתקופה האחרונה של עם ישראל, אז אהרון כבר איננו, אז יש אלעזר ואיתמר. ידבר עם אלעזר ואיתמר, אחרי זה ידבר עם הזקנים, ואחרי זה ידבר עם עם ישראל. למה הדיבור הזה הולך רק לראשי המטות? אז רש"י הקדוש כותב שהדיבור רק היה אלא לראשי המטות. אומר רש"י, הסיבה היא כיוון שהוא רצה לתת כבוד לנשיאים, לכן הוא פנה אליהם. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, והשאלה הזאת שואלים אותה רבים, אז למה דווקא כאן נאמר לראשי המטות? אתה רוצה לתת להם כבוד? אז דווקא בפרשת נדרים? אפשר לתת להם כבוד בעוד כמה וכמה פרשיות בתורה. למה דווקא בפרשת נדרים? בא הרמב"ן ואומר דבר ייחודי. אומר הרמב"ן, אתה יודע למה הפרשה הזאת נאמרה לראשי המטות? כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו ידבר את הדיברה הזאת דווקא לראשי המטות, בלי לפרסם את הדברים לכל ישראל. הדברים האלה יהיו מיוחדים לראשי המטות. למה? כיוון שהפרשה הזאת מלמדת לנו התורה שיחיד מומחה יכול להתיר נדר. והתורה מדברת לנו שאם אין יחיד מומחה, אז יש שלושה הדיוטות. והיות בפרשת הנדרים אמורה להיות מובאת בפני הסנהדרין, בפני הגדולים, אדם שנדר נדר ורוצה להתיר אמור ללכת לגדול בתורה שימצא לו פתח לנדר הזה. לכן התורה לא רצתה לפרסם, אומר הרמב"ן, את הנושא הזה שבעל יכול להפר נדרי אשתו והאבא יכול להפר נדרי ביתו, כי אם אתה מפרסם דבר כזה שהוא יכול להתיר וזה יכול להתיר, זה גורם לזילותה של הנושא הזה של הנדרים. לכן אומר הרמב"ן, ותם וידבר משה אל ראשי המטות, כי אין צורך ללמד לכל בני ישראל שהאב והבעל יכולים להפל נדרי עינוי נפש, ואולי צריך להעלים אלה החוקים מהם. למה? כדי שלא ינהגו קלות ראש בנדרים. אבל לחכמי ישראל ראשי שבטיהם לימד המשפט. לראשי השבטים אותם הוא לימד, כי הם אמורים להתיר את הנדרים, אז לכן הוא דיבר איתם. אותם דברים תמצאו גם באור החיים הקדוש, כמעט מילה במילה. אומר אור החיים הקדוש, אכן הטעם הוא כי לא רצה השם שיהיה כתוב לעיני כל אדם שהנדר והשבועה ישנם בהתר, שבזה יזלזלו בנדרים ובשבועות, ולזה נתחכם השם והעלים הדבר ומסר ההתר לגדולי ישראל, שהם ידעו ויבחינו חילוקי המשפטים שבהתר. הם גדולי ישראל, ראשי המטות, איתם תדבר על הנושא הזה. אבל בפני המון העם יהיו נעולי דלת, אומר אור החיים הקדוש, להם תגיד שהם חייבים לקיים כל נדר וכל שבועה, ולכן אומרת התורה, להם תגיד דבר אחד, לא יחל דברו. אסור להפר נדר, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. את עניין התרת הנדרים, שזה יכול וזה יכול, זה תבר לראשי המטות. הציבור לא צריכים לשמוע מזה שאפשר להתיר נדרים, כי אם אתה אומר למישהו שאפשר להתיר נדרים, זה יבוא לזלזל בדבר הזה, ואנחנו לא מעוניינים שיזלזלו בפרשת נדרים. פרשת מטות היא הפרשה שבשנה זו מסיימת את חומש במדבר, ובשבת זו היא הפרשה השנייה של ימי בין המצרים. בשנה מעוברת, פרשת מטות היא הראשונה בימי בין המצרים, וגם לפעמים בשנים פשוטות, פרשת פנחס עוד לפני בין המצרים, ואילו בימי בין המצרים עצמם זה פרשת מטות, מסעי ודברים. אם אתה רואה שימי בין המצרים נפתחים בפרשת מטות, ופרשת מטות עוסקת בדיני נדרים, משמע שיש קשר בין הנדרים לבין הימים האלה, ימי בין המצרים שאנחנו נמצאים עכשיו. והיינו רוצים למצוא את הקשר בין פרשת הנדרים לבין ענייני ימי בין המצרים. הפתיחה שנעסוק בה היום נמצאת במדרש שנמצא באיכה רבה, פרשה ב' אות י' ד', מופיע גם במדרש תנחומא פרשת ואתחנן עוד א', ומופיע בגמרא במסכת נדרים בדף ס"ה. בכל מקום יש תוספות מכאן, תוספות משם, אני לא הולך עכשיו להיכנס לכל המקומות, אנחנו נקריא את הדברים בפנים בסייעתא דשמיא, וכדי להבין את הדברים נפתח ברשותכם בנושא הלכתי. ישנה הלכה שנמצאת בגמרא במסכת סנהדרין, סליחה, מסכת נדרים דף ס"ה. אומרים חז"ל, אדם שמודר הנאה מחברו אין מתירים לו אלא בפניו. אדם שנשבע למישהו או נדר למישהו, והנדר הזה הוא לא לי עצמי, זה לא שאני נודר שאני לא אוכל לחם,
זה לא שאני נודר שאני לא אוכל שוקולד, אלא אני נודר למישהו שאני אעשה לו ככה או שאני לא אעשה ככה. כשאתה הולך להתיר את הנדר, אותו אדם שנדרת לא צריך להיות שם. למה? מכמה וכמה סיבות שחזל מונים. א' כל נדרת לא, אתה לא יכול ללכת להגיד לרב שאתה לא יכול לקיים את הנדר הזה. צריך ההוא פלוני להיות שם, שאתה מתיר את הנדר. זאת הסוגיה. וכאן באה הגמרא ושואלת שאלה. הגמרא מביאה ראיה שם ממשה רבנו, יוד והוא נדר ליתרו, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו שילך בחזרה ליתרו, כי צריך להיות בפניו. זה הסוגיה שם בגמרא במסכת נדרים. באה הגמרא ושואלת שאלה מצדקיה המלך. זה הגמרא שואלת, צדקיה המלך. לפני שאני הולך לדבר על צדקיה המלך, אנחנו צריכים מה שנאמר, שן נעליך מעל רגליך. למה אני אומר שן נעליך מעל רגליך? כי צדקיה המלך, חז"ל אומרים עליו בגמרא במסכת אוריות, אומרים חז"ל, שהוא נקרא, קוראים לו צדקיה, הוא בא לשם שלו שלום. למה הוא נקרא בשם שלום? אומרים חז"ל, כי הוא היה מושלם במעשיו. אדם מושלם. הוא היה אדם מושלם, וחוץ מזה, כשהגמרא במסכת סנהדרין בדף קוף ג' אומרת שביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם בתוהו ובוהו בגלל דורו של צדקיה, כי הדור היה דור רע מאוד, נסתכל בצדקיה ונתקררה דעתו. נסתכל בצדקיה, אמר, בשבילו שווה להשאיר עולם. כמו שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא ביקש להשמיד את העולם, כיוון שראה את נוח, אמר, ונוח מצא חן בעיני השם. אחד, בשביל אחד לבד שווה להשאיר את העולם. צדקיה המלך, אין לנו מושגים מהו בכלל, אבל חז"ל אומרים שעם סיומו של מלכות צדקיה וחורבן בית המקדש, קבע אורו של עולם. חז"ל הקדושים במדרש פרשת בו, לפסוק החודש הזה לכם ראש חודשים, אומרים חז"ל שם בשמות רבה פרשת עדוו, אומרים חז"ל שעם ישראל דומה לירח. הירח כידוע לכולם בהתחלה נגלה לאט לאט, עולה, ב-15 ליום הוא נמצא במלואו, מה שנקרא בלשון חז"ל שיא הרע באשלמותה, הירח בשלמותה. אחרי זה הוא הולך, יורד. אומר המדרש כך, בוא ותראה, 15 דורות עלה מאורם של ישראל בהדרגה. אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, פרץ, חצרון, רם, עמינדב, נחשון, סלמון, בועז, עובד, ישי, דוד. כיוון שבא שלמה לעולם, נתמלא דיסקוס של לבנה. כיוון בא שלמה לעולם, הוא הדור ה-15. מאברהם אבינו, הלבנה הגיעה לשיא הרע בהשלמותה. מאותו רגע שהלבנה הגיעה לשיא הרע בהשלמותה, היא מתחילה עכשיו להתכווץ, אז הדורות יורדים. משלמה, הדור הבא היה רחבעם בן שלמה, אחרי זה אביה, אחרי זה עשה, יהושפט, יהורם, אחזיהו, יואש, אמציהו, עוזיה, יותם, אחז, חזקיה, עמון, יאשיהו, יהויקים, כיכם שבא צדקיהו לעולם, נחבא אורה של לבנה. הדאוד הכתיב, ואת עיני צדקיה עיוור. הרי נבוזרדן עיוור לו את העיניים, ואז בעצם נתכסה אורה של לבנה, וזה חורבן בית המקדש. 30 דורות מאברהם אבינו, זה חורבן בית המקדש. צדקיהו הוא האדם שחז"ל הקדושים מעידים שהוא היה שלם. בחז"ל הקדושים, במפרשי הגמרא במסכת סנהדרין, מנסים למצוא לו עבירות. הרי אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, והפסוק מעיד עליו, היה עשרה בעיני השם. אז איך אתה אומר שהוא שלם אם כתוב היה עשרה בעיני השם? אז יש שתי דעות מה היו העבירות שלו. אחד, זה הפרת השבועה, תכף אנחנו נראה, והשני שהוא לא מיכה בבני דורו. שני עבירות, זה עבירות של צדקיה המלך. שתי עבירות במקסימום. או הפרת השבועה של צדקיהו, או הדבר השני שהוא לא מיכה בבני דורו. ברוך השם, הציבור היקר היושב כאן, אני חושב שיכול להגיד על עצמו גם כן, שברוך השם יש לנו רק שתי עבירות ברזומה. פחות או יותר, השאלה אם זה בדקה או בשעה, אבל פחות או יותר שנדע מה זה צדקיה, מחפשים את העבירות של צדקיה, חז"ל מצאו או אחד או שניים. זה המקסימום, וחז"ל שואלים, מה כתוב היה עשרה בעיני השם? חז"ל, הוא לא מיכה בבני דורו. וכל מי שיש בידו למחות ולא מוחה, מעלים על הכתוב. הוא עצמו היה שיא הרע, מה שנקרא בלשון חז"ל, היה בשלמות, נקרא שלום. לכן כשאנחנו הולכים לדבר על צדקיה, שהכתוב מעיד עליו שהוא היה אדם מושלם, והכתוב מעיד עליו שהקדוש ברוך הוא נסתכל בו ונתקררה דעתו מרוב השלמות שלו, אז פחד לומר את הדברים. אני אומר אותם ברשותכם, אבל כמובן בזהירות רבה. ותכף אנחנו נראה מה קרה כתוצאה ממה שחז"ל מספרים.
מה שאנחנו נקריא עכשיו בעזרת השם לקוח ממדרש איכה רבה פרשה ב' אות י' ד'. נקרא אותו, את המדרש הזה כבר הזכרנו לפני כמה וכמה שנים, אני חוזר עליו רק בגלל סיבה שאנחנו הולכים לכיוון אחר ממה שדיברנו עד עכשיו. המדרש עוסק בפסוק שמופיע במגילת איכה, ישבו לארץ ידמו זקני בת ציון. אמר רבי אלעזר, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך, אל תזלזל בפרשת נדרים, שעל ידי פרשת נדרים נהרגו סנהדרין גדולה של צדקיהו. בגלל פרשת הנדרים, הסנהדרין הגדולה שהייתה בירושלים אז, בימי בית המקדש, נהרגו. מספר המדרש, לפי כשגלו יוחניה, מינה המלך נבוכדנצר את צדקיהו על חמישה מלכים. צריך לדעת שנבוכדנצר שהיה מלך בבל, שלט בכיפה, והוא מינה נציגים בכל מיני מקומות שיהיו ממונים על כל המלכים. אז הוא מינה אחד על אסיה ואחד על אירופה ועל אחד על רוסיה, הוא מינה על אפריקה, על כל אחד הוא מינה ממונה. הממונה שהיה ממונה על חמישה מלכים היה צדקיה המלך. הוא היה ממונה, חמישה מלכים היו תחתיו. מי היו? מלך אדום, מלך מואב, מלך עמון, מלך צור, מלך צידון. אלה המלכים האלה היו תחת צדקיהו, כשצדקיהו היה זה שהיה ממונה מטעם נבוכדנצר. מספר המדרש, כמדומני צדקיהו התמנה למלך, הוא היה בן 21, וצדקיהו היה מלך צדיק כאמור, וצדקיהו היה בקשר מאוד טוב עם נבוכדנצר. עד כדי כך שחז"ל אומרים במדרש שהוא היחידי מהמלכים שהנכנס ויוצא אצל נבוכדנצר בלי רשות. כל מלך שהיה רוצה לבוא, צריך להזמין תור, היום לו בבקשה ב-15 לאוגוסט, והיה מגיע אז, וגם אז היה צריך להמתין עד שנכנס. הוא, צדקיה, לא היה ממתין, היה בא בלי להודיע, נכנס, עושה מה שצריך והולך. יום אחד, אומר המדרש, אביא עליל ונפיק בלי רשות, הוא היה נכנס ויוצא אצל נבוכדנצר, לא היה צריך את הרשות שלו. יום אחד הגיע צדקיהו לבבל, הגיע לארמון של נבוכדנצר, נכנס לפני נבוכדנצר, אומר המדרש, עלי לגבי ואשכך, דטליש בשר ארנבה ואכל כשהוא חי. הוא ראה אותו מחזיק ארנבת, הארנבת הזאת הייתה חיה, לא, יש מחלוקת אם הכוונה חי, הכוונה לבשר לא מבושל, או הכוונה חי, הכוונה לארנבת שהולכת. רוב המפרשים נוקטים שהכוונה לארנבת שעוד הולכת, זאת שרצה בחצרות, כשעוד לפני הקורונה, שהיה ילדים גידלו בחצר, היה ארנבות, אז הוא תפס כזה ארנבת ונתן לה ביס, לא מצוין אם זה האוזן שלה או המקום אחר, נתן לה ביס, אכל. אמר לי, כיוון שהוא נכנס והוא תפס את נבוכדנצר על חם, נבוכדנצר מאוד התבייש. אוכל ארנבת? לא מצאת משהו לאכול? מה, יש, אתה רוצה משהו חי? יש, היום יש סושי. יש ברוך השם, אוכל טוב למי שרוצה לאכול בשר חי, הביאו לנו מהתרבות הסינית אוכל של בשר חי, תאכל את זה, מה אתה אוכל ארנבות? טוב, אומר הספר עץ יוסף על המדרש, מה שהוא אכל ארנבות זה היה אימונים באכזריות, הוא רצה להתאמן איך להיות אכזר, אז הוא אכל ארנבות. לאכול ארנבת חיה, כשהכוונה שהיא מתה זה לא אטרקציה, הכוונה אתה נותן לה ביס כשהיא עדיין אוכל חיה, וזזה, אומר זה, יש בזה אכזריות, טוב. אומר לו בבקשה תשבע לי, אמר לו אני נשבע לך שאני לא אגלה את זה. אמר לו במה תשבע לי? אמר לו תגיד אתה. אמר לו תשבע לי במזבח הפנימי, הכוונה למזבח הקטורת, שם תשבע לי. למה במזבח הקטורת? כמדומני שהעץ יוסף אומר במדרש, או פירוש אחר אומר, כיוון שבמזבח הפנימי היו מקטירים קטורת, וקטורת היה מוקטרת בחשאי, אף אחד לא היה שם, היות וזה היה בחשאי, אז הוא אומר דווקא במזבח ההוא, שם תשמור על חשאי, תשמור על הפה שלך, לכן נשבר, אמר לי ככה ראיתי. למרות שבשעה שהוא השביע אותו בתחילת מלכותו שלא ימרוד בו, כתוב בחז"ל, אמר לו תשבע לי שלא תמרוד, אמר לו אני נשבע לך, אמר לו במה אתה נשבע? אמר לו בנשמה שלי, אומר, נשמה שלך זה בסדר, זה בשבילך, אני רוצה שתשבע לי במה שיותר רציני, אמר מה? הלך נבוכדנצר, הוציא ספר תורה, שם את זה על הברכיים של צדקיהו, אמר בספר תורה הזה תשבע לי, טוב, השביע אותו. כאן כנראה בארמון לא היה ספר תורה, השביע אותו במזבח הפנימי. במקום אחר, באסתר רבה כתוב, השביעו בקרנות המזבח הפנימי. מספר המדרש, והביון חמישה מלאכין יתבין ומפרטין לבנבוכדנצר,
קדם צדקיהו. יום אחד התקיים ישיבה של חמשת המלכים האלה אצל צדקיהו. כאמור, המלכים שהיו תחתיו, שזה מלך אדום, מלך צור, מלך צידון, מלך עמון ומלך מואב, אלה חמשת המלכים שהיו תחתיו, נקראו לישיבה אצל צדקיהו. באים לישיבה, נגמרת הישיבה, לא כתוב על מה התנהלה הישיבה, אם זה הענקה של 3,000 שקל למשפחה, או שזה היה ישיבת קורונה וסגרים, לא כתוב מה הסיבה של הישיבה המיוחדת הזאת. בכל אופן, הייתה ישיבה. בתום הישיבה, אומר המדרש, הוו מפרטין, אנו חמישה מלכים בצדקיהו, היו חמש המלכים האלה, מדברים עם צדקיהו, אודות מה? מפרטין לבנבוכדנצר קדם צדקיהו. היו מחממים את צדקיהו סביב נבוכדנצר. מה הם אמרו לו? לך לא מתאים להיות תפי של נבוכדנצר. אתה נכד של דוד המלך? אתה נמצא תחת פיקודו של נבוכדנצר? איפה אתה ואיפה הוא? הוא מלך כזה אכזרי, הוא מלך כזה רודן, הוא מלך כזה נורא והיום, ואתה דוד, אתה צדקיהו המלך, מבחר המין האנושי, אין בך שום עבירה, אדם מושלם, אדם שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליך ואומר בשבילך שווה לקיים את העולם, אתה נמצא תחת נבוכדנצר? איך זה מתאים דבר כזה? לא מתאים. מה הם עשו? כל הזמן מפרטים, כל הזמן אמרו לו, שמע, זה לא מתאים, אדוני המלך, צדקיהו, אנחנו עבדים שלך, אבל אתה יודע מה? לא מתאים, לא מתאים הדבר, אתה יהודי גדול, לא מתאים לך להיות כפוף. וכל הזמן הם נגנו על זה שהוא אכזרי, הוא אכזרי, הוא אכזרי. עד שאיך אומרים, צדקיהו אמר, אכזרי, אתם יודעים מה זה אכזרי, על מה אתם מדברים? שהוא סוגר אנשים, שם אותם בסגר? לא. אין לכם מושג כמה הוא אכזרי. הוא אומר, למה? למה אתה אומר? אלא אם אתם הייתם יודעים מה אני יודע, לא הייתם מדברים. דבר, דבר, מה היה? לא, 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 לא רוצה לדבר. טוב, בקיצור, מה הם עשו? עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאמר להם. אתם יודעים מה זה? יום אחד נכנסתי אצלו, הבן אדם עם ארנבת חי על השולחן, נותן לה ביס ואוכל. מה אתה אומר? מה, באמת כך היה? כן, כך היה. או, זה מה שהם היו צריכים. באותו רגע שאמרו את זה שנתן ביס לארנבת, מיד העבירו את זה לקווי הנייס, הכניסו את זה, בישיבת קבינט היום הודיע צדקיהו שהרים על חם את נבוכדנצר אוכל ארנבת. נו, מיד קמו, תנו לחיות לחיות, ותנו לכלבים למות, ועמותת טבע ודין ועננים ורוח וגשם מים, כל העמותות האלה של המזג אוויר וכדומה, כולם יצאו, נעמדו על רגליים אחוריות של הארנבת, ועמדו, אלה מה זה אוכל חיות, מה זה הדבר הזה, לא מצאנו, בקיצור, הפגנות וסיפורים. הדבר הגיע לנבוכדנצר, נבוכדנצר שמע מזה, בקיצור, נבוכדנצר קם ועלה על ירושלים. עלה על ירושלים, ואומר הפסוק, זה מה שנאמר, וימרוד צדקיהו במלך בבל, כך מופיע במלכים, זה המרידה, הוא נשבע לו שהוא לא יגלה את הסוד, והסוד יצא החוצה. טוב, מיד בא, וישב בדופניה של אנטוכיה. הגיע נבוכדנצר בדרכו לארץ ישראל. יצאו סנהדרין גדולה לקראתו. הסנהדרין הגדולה שבירושלים יצאו לקראתו כדי לעודד אותו, כדי להרגיע אותו, כדי שלא יכעס. טוב. כיוון שראה אותם כולם בני אדם של צורה, הוא ראה אותם שכולם אנשים מכובדים, אמר להם, הביאו קתדראות, בבקשה תביאו לסנהדרין קתדראות, כיסאות שלא יעמדו, אנשים מכובדים, והושיבן. אמר להם, בבקשה מיכל, דרשו לי את התורה, אני רוצה בבקשה, תסבירו לי את התורה. מיד היו קוראים לו פרשה פרשה ומתרגמים אותה לפניו. מאיפה התחילו? לא כתוב. אז יש כאלה שאומרים שהתחילו מהחודש הזה לכם ראש חודשים, ויש כאלה שאומרים שהתחילו ממים עד הר סיני, אנוכי השם אלוקיך. התחילו מהמצוות, האם מאנוכי, או הכוונה מהחודש הזה, התחילו. ומתרגמים כל פרשה לפניו. כיוון שהגיע לפרשת נדרים, פרשת השבוע שלנו, איש כי ידור נדר להשם או יישבע שבועה לאסור יסר הנפשו, לא יאכל דברו, שאל אותם, איבאי למדר ביחיל עוליו, אם הוא רוצה לחזור בו, הוא יכול או לא, אדם שנודר נדר, יכול לחזור או לא, אמרו לו, ילך אצל חכם ומתיר את נדרו. הולך אצל חכם, והחכם מתיר לו את הנדר. בגמרא בנדרים מופיע קצת נוסח אחר, הוא שאל אותם, האם אדם שנודר למישהו,
יכול להתיר את הנדר שלו שלא בפני אותו מישהו שהוא נדר? אמרו לו לא, רק בפני מישהו שהוא נדר. ואז הוא שאל אותם שאלה, איך יכול להיות שצדקיה המלך נשבע לי שהוא לא יגלה את מה שהוא ראה אצלי, והוא הלך והתיר את הנדר וסיפר את זה? הרי הייתי בחדר רק אני והוא, ואם הדבר הזה יצא החוצה, מי אמר את זה? אני לא אמרתי את זה. אם הסוד יצא החוצה, מאיפה הוא יצא? חייב להיות שהוא יצא החוצה מצדקיה. וצדקיה כולנו יודעים שאין בו שום עבירה. צדקיה כולנו יודעים שהוא נקרא בשם שלם. צדקיה כולנו יודעים שמה שהקדוש ברוך הוא נסתכל בו ונתקררה דעתו שלא להשמיד את העולם. אז איך יכול להיות שצדקיה הלך והוציא את הדבר הזה החוצה? אלא מה? הוא הלך למה? לסנהדרין, שיתירו לו את זה. והסנהדרין התירו לו, אם לא היו מתירים לו את זה, הוא לא היה מספר. איזה אנשים התירו לו את זה? אתם התרתם לו את זה. הם לא אמרו לו לא, הם התירו לו את זה. והגמרא שואלת, איך הם התירו את זה? כך שואלת הגמרא. והגמרא דנה שם בהרחבה, ותסתכלו שם ברן במסכת נדרים. אז הריטב"א רוצה לומר שמה שכתוב, שאם אתה נודר למישהו שאסור לך להפר את הנדר רק בנוכחותו, זה נאמר רק לגבי יהודי ולא לגבי גוי. הרן אומר סיבה אחרת. אומר הרן, אומר הרן, היות וזה הפריע לו בעבודת השם לצדקיהו, הוא לא מסביר למה, הוא אומר שזה היות והפריע לו בעבודת השם, אז לכן הוא אומר היה מותר, כי זה מה שנקרא מתבטל על ידי זה מעבודת השם, ממלאכת שמיים, אז לכן התירו לו. תירוץ נוסף, היות והוא היה מלך ומלך ציווה אותם להתיר, אז הם עשו את זה. למעשה לכתחילה אסור לעשות את זה, בדעבד אם עשו, התרת הנדר קיימת, זה מה שכתוב. טוב, הפרשים באים ושואלים, איך הוא התיר את הנדר? אם הוא הלך ואמר לסנהדרין שהוא ראה את נבוכדנצר אוכל ארנבת, והוא נשבע לו שהוא לא יגיד, אז הוא כבר עבר על השבועה שהוא נשבע לו שלא יגיד, אז איך הוא יצא מהשבועה הזאת? כך שואלים המפרשים, והתשובה שהמפרשים עונים, שהוא לא אמר שזה נבוכדנצר. הוא אומר, נשבעתי למישהו שראיתי אותו אוכל ארנבת, נשבעתי אותו, ואני לא יכול לעמוד בזה, הוא לא אמר שזה נבוכדנצר. באותו רגע שהוא לא אמר שזה נבוכדנצר, אין בעיה. או שהוא אמר משהו אחר, שהוא נשבע לנבוכדנצר, בלי לפרט מה. הוא לא סיפר את זה, כי אם אחרת הוא היה מספר על זה, באופן הסיפור הוא כבר עבר על השבועה. בכל אופן, אומר להם נבוכדנצר, לאותם סנהדרין, אתם התרתם לו את הנדר. אם אתם התרתם לו את הנדר, אתם תשלמו את המחיר. מיד גזר, הורידו אותם מהקתדראות, הושיבו אותם על הרצפה. הדאו דכתיב, ישבו לארץ זקני בת ציון. זה מה שכתוב, שישבו לארץ זקני בת ציון. באו אנשי הסנהדרין, לקחו אפר ושמו על ראשם, להזכיר זכותו של אברהם אבינו שנאמר בו, ואנוכי עופר ואפר. חרקו שקים, התחילו מזכירים זכותו של יעקב, דכתיב, וישם שק במותניו. מה עשו להם? קשרו שערן בזנבי סוסיהם, והיו מריצים אותם מירושלים ועד לוד. הדאו דכתיב, הורידו לארץ ראשם בתולות ירושלים. רחמון אליצן, הלך נבוכדנצר ולקח את הזקנים האלה, קשר אותם בשערות שלהם או בזקן, וגרר אותם, הסוסים גררו אותם בריצה של סוסים מירושלים עד לוד, רחמון אליצן. ועל זה אומר המדרש, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך, שעל ידי מה? על ידי פרשת נדרים נהרגו סנהדרין גדולה. זה הפתיח של המדרש, וזה הנושא שאנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בו היום. בספר שנקרא זרע ברך, של רבי ברוך ברכיה שפירא, בפרשת השבוע, כדרכו בקודש, כשהוא תופס מדרש, הוא תוכן את המדרש דק דק עד נבדק. הוא לא משאיר פינה אחת במדרש שלא מוסברת. הוא פותח בסדרה של 15 שאלות על המדרש, כאשר השאלות האלה מתפרסות על פני, כמדומני, 4 או 5 עמודים, רק השאלות שלו. כי כל שאלה הוא מסביר לאיפה הוא חותר להגיע ומה מונח מאחורי השאלה הזאת. כאמור, הספר הזר זר הברך הוא תלמידו של המגלי עמוקות, הוא הולך בדרכו, אבל בסגנון של אגדתא מאוד מעניין. אנחנו לא נקרא את כל השאלות שלו, אבל חלקם נקרא וחלקם נוסיף על השאלות שלו כמה תוספות. שאלה ראשונה שהוא שואל, למה נאמר אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך? מה זה קשור לפרשה? אם אתה רוצה לומר אל תזלזל בנדרים, תאמר אל תהי מצוות נדרים קלה בעיניך. למה אתה מתייחס לפרשת נדרים? זה לא קשור לפרשה, זה קשור למצווה. כשאתה רוצה לומר אל תזלזל במצוות ציצית, אתה אומר אל תזלזל בפרשת ציצית. אתה אומר אל תזלזל במצוות נדרים. למה צריך להגיד פרשת נדרים? חוץ מזה הוא שואל, אם אתה רוצה לומר לי
שהנדר הוא דבר חמור כל כך, אז למה אתה אומר אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך? תאמר להפך, בואו ראה כמה פרשת נדרים חמורה, אל תגיד כמה היא, שלא תאמר שהיא קלה. משמע מכאן, שאם המדרש פותח באל תהי פרשת נדרים קלה, משמע שיש איזה צד מחשבה שזה קל. אם אחרת המדרש לא היה אומר את זה. למה שאתה חושב שזה קל? אל תהי יום הכיפורים קלה בעיניך. למה חשבת שיום כיפורים זה קל? למה שאתה חושב שזה קל? אם חז"ל אומרים שאדם שעובר נדר, מה לוקחים לו את אשתו ולוקחים את בניו שהם קטנים, אתה צריך להגיד לי שפרשת נדרים קלה? גמרא בשבת תמ"ג אומר, יביאו זרים בנדר, שהנדרים לוקחים את אשתו והנדרים לוקחים את הילדים שלו. תסתכלו מה שכתוב בגמרא בשבת, תסתכלו מה כתוב במדרשים, דברים נוראים. נו רבותיי, נשאלת השאלה, אז למה צריך להגיד אל תהי פרשת נדרים קלה? עוד הוא שואל, תגיד, בואו ראה כמה פרשת נדרים חמורה, שבעבו נדרים מתו סנהדרין, למרות שזה לא הם נדרו, הם רק התירו את הנדר, תראה מה קרה. שאלה נוספת שהוא שואל, אותה שאלה ששואל הרמב"ן ואור החיים הקדוש, למה כתוב וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל? אז צריך לומר וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל ראשי המטות. וחוץ מזה הוא שואל, למה לדבר רק לראשי המטות? למה דיבור לכולם ביחד? קודם כל לבניו של אהרון, הסדר הרגיל שיש לנו. שאלה נוספת שהוא שואל, כשמגיע נבוכדנצר לסנהדרין, הוא אומר בבקשה תפרשו לי את התורה, ואין לנו מושג מאיפה פרשו, מבראשית, מהחודש הזה לכם, מאנוכי השם אלוקיך, אנחנו לא יודעים מאיפה פרשו. גם אם אנחנו לא יודעים מאיפה פרשו, למה צריכים להתחיל את זה מתחילת התורה? תשאל אותם, תגידו רבותיי, מה קורה לאדם שנודר נדר? תשאל אותם ישר. אלא מה? אומר הזרע ברך, גם אומר העץ יוסף אותו דבר, הוא חשש אם הוא ישאל אותם ישר לנדר, והם יתירו לו את הנדר, הם יברחו מזה ויגידו לו איזה תשובה, יגידו לו, תלוי, מה, איך, כמה. אז לכן הוא אמר, בוא נתחיל כמה פרשיות קודם, ונכניס אותם לתוך הסוגיה, שנכניס אותם לתוך הסוגיה, הם לא ישימו לב שאני שואל אותם את השאלה הזאת. למה צריכים להתחיל מהמצוות הראשונות? האמת היא שהשאלה היא גם קשה מאוד מקום, אבל שם היא לא כל כך קשה. כתוב במדרש אל אסקרו, האשכנזים אומרים את זה בתשעה באב, וביום הכיפורים, אני חושב שהספרדים אומרים את זה רק בתשעה באב, או רק ביום הכיפורים, אני לא זוכר, ראיתי פעם, המפיות של אל אסקרה על עשרה הרוגי מלכות. התימנים ודאי אומרים את זה רק בתשעה באב, אז אני לא כל כך יודע מתי אומרים, האשכנזים אומרים את זה גם בתשעה באב וגם במוסף של יום הכיפורים, ושם מופיע שאותו קיסר קרא לרבי שמעון בן גמליאל ולחבריו, ואמר להם, רבותיי, מה, מילא את כל הבית שלו בנעליים, ושאל שאלה, גונב איש ומחרו ונמצא ביודו, מה דינו? הם ענו לו כאחת מות יומת. מיד בא ואמר להם, ככה, אתם מכרתם את יוסף אחיכם, ואתם מכרתם אותו, את יוסף למצרים, שנאמר וימכרו את יוסף, וכתוב בפסוק, על מכרם בכסף צדיק ואביון, בעבור נעליים, הנה כל הבית כאן שמתי נעליים, אתם תשלמו את המחיר, אתם, אני עכשיו הולך להניש אתכם. למה אתם? לא ניכנס כרגע, אלה הדברים. יוצא מכאן שהקיסר לא אמר להם, תתחילו לפרש לי את התורה, מאנוכי השם אלוקיך, עד שהגיעו לגונב איש ומחרו. הוא בא אליהם וישב ואמר להם, רבותיי, מה הדין גונב איש ומחרו? למה הוא לא חשש שאולי יגידו לו משהו אחר? התשובה היא פשוטה, כי גונב איש ומחרו לא קשור אליהם. הם לא יכולים לעלות על דעתם בכלל שהם מכרו משהו. אבל הסנהדרין שהתירו לו את הנדר, אם הוא ישאל אותם ישירות על הנדר, מה יהיה? יגידו, הוא שואל ישר על הנדר, למה הוא שואל? כי צדקיהו יחיו הלך, התיר אצלנו את השבועה שהוא נשבע לו, עכשיו הוא בא נדרים, אז הוא חשב שישקרו אותו, לכן הוא התחיל קודם. אבל שאלת השאלה, למה אתה צריך להתחיל מהנויכי? תתחיל מפרשת פינחות, תתחיל מפרשת חוקר, שואל הספר זרע ברך, למה צריכים להתחיל מההתחלה? מהנויכי השם אלוקיך, מבראשית בור אלוקים, בשביל מה? אתה רוצה שלא ישימו לב? תתחיל מפרשת חוקר, תתחיל מפרשת נוסוי, נו, לא חסר מקומות מאיפה להתחיל, מה התחלת מההתחלה? זו השאלה שהוא שואל. שאלה נוספת אנחנו רוצים לשאול. שואל הספר זרע ברך שאלה כל כך יפה. תפס אותו צדקיהו אוכל ארנבת. שואל הספר זרע ברך, יש שבע מצוות בני נוח. שבע מצוות. אבוי דזורה, גילוי הרייש, פיחוס דומים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. שואל הספר זרע ברך, תגיד, בשאר השש מצוות בני נוח, הוא היה מלמד וב צדיקים שבבני נוח? מה נראה לך? נראה לך שגזל הוא היה מה שנקרא רין? מה שנקרא, הכל בסדר? נקי כפיים הוא בר לבב? או שיש לו כל ארבע אמות הוא לוקח משהו ממישהו? מה, איך נראה לך? מה המצב שלו?
בארייס, נראה לך שהוא בסדר או מה, כמה נראה לך מושגים שלו בארייס? אכל עבר מן החי, אחד משבע מצוות בני נוח. נו, נפלא, עבירה חמורה מאוד, עבר מן החי. מה יותר חמור, עבוד אזורי, גזל או עבר מן החי? אז הוא אכל עבר מן החי. חוכמה גדולה להשתלט על ארנבת. בוא נראה אותו נותן ביס לטיגריס. חכם גדול נותן לארנבת. ארנבת, אתה תופס אותה ביד אחד, הגרוישת צילגר. בוא נראה אותך, תן ביס לטיגריס, נראה אותך, מי יוצא בשלום מהעניין הזה. מצאת לקחת לארנבת, תתת לה ביס. טוב, תפס אותו, אוכל ביס, נורא והיום. שואל הספר זרע ברכה, אמר, לא, תשבע לי שלא תגיד את הסוד הזה. מה קרה, אומר? הוא היה גנב ככל הגנבים, כמו כל המלאכים, והיה גזלן ככל כולם, ודאי שהיה חשוד בכל העבירות חמורות שבתורה. אז ארנבת, אז מה קרה? טוב, זאת השאלה שלו. אני רוצה להוסיף על שאלה, על שאלתו, ברשותכם, בסייעתא דשמיא. יש מדרש, ילקו שימוני ביחזקאל. אומר הילקו שימוני ביחזקאל, עוד שין סמך זין. מסופר שם, היה מלך אחד שקראו לו חירם. חירם מלך צור. חירם מלך צור החליט שהוא אלוהים. החלטה, הוא אלוהים. הוא אלוהים, הוא לא ימות, וחוץ מזה, היות והוא אלוהים, הוא רוצה לבנות ארמון בים, בתוך הים. למה בים? כי הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים מתברך שמולד. איפה כוחו גדול? במים. למה כוחו גדול במים? כי כשהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את דור אנוש, אז מה הוא עשה? הציף את הים. כשהקדוש ברוך הוא הניש את דור המבול, מה עשה? מילא את כל העולם במים. כשהקדוש ברוך הוא רצה להניש את פרוי, הטביע אותו במים. מה היה? טיטוס! טיטוס, הוא בא נחשול שבים להטביע אותו, שבא נחשול שבים להטביע אותו, מה אמר טיטוס? ריבונו של עולם, אתה חזק במים, בוא נעלה ליבשה, ושם נראה את כוחך ביבשה. אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אתה רוצה יבשה? נעלה ליבשה. מה עשה ליבשה? הכניס לו יתוש בראש, היתוש נכנס באף, קדח לו כל הזמן, עד שמת, מה מצאו לו? מצאו לו גוזל בראש. קדוש ברוך הוא יש לו בעיה, ים, יבשה, הנה הקדוש ברוך הוא הביא עלינו קורונה, ביבשה, באוויר ובים, ברוך השם. בכל מקום יש לך קורונה, אין עבודה, אין פרנסה, לא יוצאים, לא הולכים, סגר. מה אתה צריך משהו אחר? אתה צריך שהקדוש ברוך הוא חזק בים. הוא מביא לך ג'וק רואה ואינו נראה בכלל, אף אחד לא יודע מי זה, אחד עושה אפצ'י, כולם נשכבים על הרצפה, נפל טיל באזור. כולם בפחד ובחרדה, אתה צריך הקדוש ברוך הוא חזק בים. הקדוש ברוך הוא כל יכול, מלוא כל הארץ כבודו, מה חזק בים? בכל אופן החליט חירם, הוא הולך לבנות ארמון בים. אומר המדרש, מה עשה? נכנס לים, עשה לו ארבעה עמודים של ברזל מרובעים ארוכים, שיעורם שווה ועמידם זה כנגד זה, ועשה שבעה רקיעים, וכיסא וחיות ורעמים וסקים וברקים. בקיצור, מספר פה שבע רקיעים, מה היה בכל דבר? אין לנו עכשיו זמן, זה לא שיעור על חירם, אבל אני מקריא לכם. טוב, אמר חירם, אני ילוד אישה, אבל אני חי וקיים לעולם. מה הקדוש ברוך הוא מושבו בלב ימים? אף אני מושבי בלב ימים. מה הקדוש ברוך הוא בשבעה רקיעים? גם אני כן. ולא עוד, אלא כמה מלאכים מתו ואני עדיין קיים. יפה מאוד, עד כאן הדברים. המשך שלו לא משנה כרגע. מה עשה הקדוש ברוך הוא לחירם? אמר הקדוש ברוך הוא, בוא נוריד אותו קצת מהעם. שלח אליו את נבוכדנצר, ונבוכדנצר החליט ללמד אותו פרק בדרך ארץ. בא אליו נבוכדנצר, התעלל במשפחה שלו, כמו שכתוב כאן, אחרי זה תפס אותו והרג אותו. איך הרג אותו? איך הרג אותו? שיסף לו את הראש, כמו שעשו להגג, הטביע אותו במים, כמו פרוי. איפה? יש כל מיני סוגי הריגה, אפשר עם חרב, אפשר עם סייף, אפשר עם אש, כל מיני דברים. איך רצו להרוג את מנשה? רצו להרוג אותו, שמו גיגית עם גחלים, בזה הרתיחו את המים, לא חסר צורות של הריגה. תשמעו איך הרג נבוכדנצר את חירם. תשמעו רבותיי. שם אותו באיזשהו מקום, והיה מוריד בכל יום שני אצבעות בשר מבשרו. כל יום חתך חתיכה, תפס את הפולקה, חתך חתיכה קטנה, היה מטבילו במלח ובחומץ ואוכלו. הבנתם רבותיי? אני רואה שהלך לכם התיאבון. רבותיי, על מה אתה מדבר? אתה מדבר איתי על אחד שתופס שתי אצבעות, ושתי האצבעות האלה אוכל אותם בכל יום, שם מטבילו
שואל הבן יהוידע במסכת נדרים, ארנב את הבעיה שלך? הבן אדם הזה אוכל, איך אומרים את זה? קניבל. קניבל הבן אדם הזה. אז מה אתה בא בתונות שהוא אוכל ארנבת? ככה שואל הבן יהוידע. והבן יהוידע אומר תירוץ. לעשות עונש כזה לחירם, זה אנשים מקבלים. זה אנשים מקבלים. למה אנשים מקבלים? זה עונש. הוא תפס גובה, מורד בן נבוכדנצר, ששולט בכיפה, אומר, אני למד אותו פרק בדרך ארץ. מה זה פרק בדרך ארץ? אני אלך, אני אחתוך ממנו איברים איברים, וכך אני ארוג אותו, מה שנקרא בלשוננו, ללמד אותו דרך ארץ, מה שנקרא אימת המלכות, שיהיה פחד מהמלכות, וזה המטרה שלו. זה אנשים מקבלים. אומר הבן יהוידע במסכת נדרים, אבל לקחת ארנבת, חסרת ישע, שלא עשתה כלום, לתפוס אותה ולתת לה ביס, זה הציבור לא מקבל. זה לא מקבל. כשאתה לוקח בן אדם, אתה חותך אותו לחתיכות, זה עובר. ארנבת? מה אתה לך? סתם חיית מחמד בגינה, אוכלת גזר. למה לקחת אותה? מה קרה? מה אתה לך? מפריעה לך הגברת הזאת? מה אתה רוצה? ולכן הוא השביע אותו. טוב, עד כאן הדברים. שואל הספר זרע ברך, מה אכל ארנבת? מה קרה? מה יש בארנבת הזאת? אומר העת יוסף, האכילה הזאת של ארנבת נועדה כדי להחדיר בו אכזריות. כדי לאמן את עצמו להיות אכזרי. והקליוקור כותב, והרמב"ן כותב, ורבינו בחיה כותב בפרש השמיני, בפרשת מאכלות אסורות, שאחד שאוכל מאכלות האסורות, מה קורה איתו? נעשה אכזר. כל המידות האלה של הבעלי החיים האסורים שאתה אוכל אותם, אתה נעשה אכזרי. בא הספר זרע ברך ושואל מה פשר דבר שהוא אכל את הארנבות, מה מונח בזה? אנחנו רוצים ללכת לעוד שאלה אחת, והשאלה הבאה שאנחנו רוצים לשאול שאלתו של הזרע ברך. אומר המדרש שהמלכים היו מפרטינלי, היו מחממים אותו, את צדקיהו כנגד נבוכדנצר. מה הם אמרו לו? מה, לכאן האל ימלוך? אתה אדם מושלם, אתה איש חסד, אתה אדם רחמן. את מי אתה ממנה למלך? נבוכדנצר, אכזרי שכזה? שואל הספר זרע ברך, אני לא מבין. או נבוכדנצר או צדקיהו, זה שעומד על כף המאזניים? יושבים חם חמישה מלכים, אתם כן רואים להיות מלכים? למה אתם מצדיקי הדור? מה אתם אומרים? לא נבוכדנצר ראוי למלוך. מי ראוי למלוך? אתה יודע מי ראוי למלוך? ראוי למלוך? צדקיהו. מה המשוואה? או צדקיהו או נבוכדנצר? משמע מכאן אומר הספר זרע ברך, שאם אתה שם על כף אחת צדקיהו מול נבוכדנצר, שימן שהם נמצאים באיזשהו קו משווה. או זה או זה, רק שמה? הוא אכזרי והוא לא. אומרים לו, או שאתה תהיה מלך, כי אתה מלך של חסד, או שיהיה צדקיהו שהוא מלך אכזר. מה המכנה המשותף? שואל הספר זרע ברך בין צדקיהו לבין להבדיל נבוכדנצר. כדי להבין את הדברים, היינו רוצים בעזרת השם לעמוד על עוד שאלה אחת. שואל הספר זרע ברך, כשהוא הלך והוריד את הסנהדרין לארץ, מה כתוב? שהם שמו אפר על ראשם. שמה אפר על ראשם כדי לזכור זכותו של אברהם אבינו. אחרי זה שמו שק במותניהם. למה שק במותניהם? כדי לזכור זכותו של יעקב אבינו. שואל הספר זרע ברך, יצחק אבינו לא שווה להזכיר אותו. למה דווקא את אברהם ודווקא את יעקב? כך שואל הספר זרע ברך. האמת היא שראיתי בעץ יוסף שהוא גם שואל את השאלה שלו, והוא אומר תשובה פשוטה מאוד. כי אצל אברהם ואצל יעקב מצאנו שנדרו נדרים. אצל יצחק לא מצאנו שהוא נדר נדר. אברהם הרימותי ידי אל השם כל יום קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוץ ואצרוך נעל, אז הוא נדר נדר. אותו דבר מצאנו אצל יעקב אבינו, והידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים עמדי ושמר אני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. היות והבעיה שלהם הייתה שהם התירו נדר, היות והבעיה שהם התירו נדר, אז מה צריך לעשות תשובת המשקל? למצוא שניים שעמדו בנדרם ולא התירו את הנדר, לכן הזכירו זכותו של אברהם וזכותו של יעקב. אבל אצל יצחק לא מצאנו שהוא נדר נדרים, אומר הספר עץ יוסף. אז זרע ברך הולך בקו אחר, אומר הספר זרע ברך, היות ומדובר עם נבוכדנצר, הם רצו להזכיר את זכותו של אברהם שנולד בבבל, ורצה להזכיר את זכותו של יעקב שירד לחרן, אז הוא היה שם. יצחק הוא אומר היה עולה תמימה, הוא לא יצא מארץ ישראל. אם הוא לא יצא מארץ ישראל, אז מילא אין לו שום חיבור לבבל, אז לא היה מה לא עורר חמש שמיים. אינמי, אין להם מה להזכיר את זכותו של יצחק, למה? אומר הזרע ברך, כי יצחק אבינו אמר לעשיו, והיה כאשר תריד, ופרקת לו מעל צוואריך. אז אומר, אם לא מתנהגים בסדר, אז תעניש אותם. אז מה יש להזכיר את זכותו של יצחק? עד כאן הדברים. אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת, מעבר לזרע ברך. רבותיי, באבון נדרים נחרב בית המקדש. למה באבון נדרים נחרב בית המקדש? כי אחרי שהוא הרג את הסנהדרין,
והוא חזר בחזרה לבבל, הוא שלח את נבוזרדן, ונבוזרדן בא להחריב את בית המקדש. בית המקדש נחרב כעבור 3.5 שנים, כאשר נבוזרדן צר על ירושלים מ-10 בטבת עד ט' בחודש תמוז, כאשר נפרצה החומה, אם זה 3.5 או 2.5, כמה גרסאות בחזרה, לא ניכנס, 3.5, זו הגרסה שלדעתי יותר מכוונת, וכך כתוב בכמה מדרשים, ולכן צר על ירושלים וכבר חזב לחזור, והוא הביא עזרה, בסוף היה שהוא פרס את החומה בטט בתמוז, ונכנס פנימה ובתשעה באבנחת בית המקדש. כל זה התחיל ממה? מאותו התרת שבועה שהתירו הסנהדרין את שבועתו של צדקיהו לנבוכדנצר, שהוא לא יגלה שהוא אוכל ארנבת. יוצא שמה? מהפרת השבועה הזאת, אמנם אומר המדרש, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך שעל ידי זה מתו סנהדרין. אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך שעל ידי זה לבסוף נחרב בית המקדש. בית המקדש נחרב בסוף בגלל העניין הזה של התרת השבועה. והשאלה שנשאלת, באמת בעוון נדרים נחרב בית המקדש בגלל הנדר הזה? ודאי שלא. כי הגמרא אומרת מסכת יומא, שבית ראשון היה בו עבודה זרה, וגילו הרייס ושפיכות דמים, ואז זה נחרב הבית. אבל צריך מה שנקרא מכה בפטיש. בית שני נחרב בגלל שנאת חינם. מה היה המכה בפטיש? על קמצה ובר קמצה חרבה ירושלים. הגמרא מביאה כמה דברים, אבל זה המכה בפטיש. באו ואמר מרדו בך יהודאי, וכל הסיפור הידוע. גם כאן יש מכה בפטיש, ודאי שיש עבודה זרה, ודאי שיש גיל הרייס ושפיכות דמים, אבל מה המכה בפטיש? אומר המדרש, אתה יודע מה המכה בפטיש? הכל התחיל להתגלגל בגלל מה? בגלל פרשת הנדר. בגלל מה? אומרת הגמרא מסכת נדרים, שלא ברכו בתורה תחילה, והתורה לא הגן עליהם. אבל יוצא שפרשת נדרים זה הנושא שנחרב הבית, ואני מתפלא שהזרע ברך לא שואל, באבון נדרים נחרב בית המקדש? עד כדי כך הבנתי, אבון נדרים, הוא מקבל עונש, ביתו מקבלת, לוקחים את אשתו, לוקחים את ילדיו, מה מונח בעניין הזה, נחרב הבית? משמע מכאן, שאבון נדרים הוא כל כך חמור, ששווה להחריב עבורו את בית המקדש, וודאי שכל אחד שואל את עצמו, מה עשה השם ככה? על מה ולמה נחרב הבית? היה עבוד לסורג לשפיכות דמים, אם לא העניין הזה של השבועה, לא נתגלגל הדבר והנחרב הבית. מה פשר דבר? אנחנו רוצים בעזרת השם להסביר את הדברים, נראה עד כמה נספיק. כדי להבין מה מונח כאן, נלך להסביר עוד נקודה אחת בעזרת השם, ומכאן נלך הלאה. ידוע לכולם שצדקיה סיים את חייו בצורה טרגית מאוד. הוא עשה לו מערה כדי לברוח מירושלים במקרה ויגיעו האויבים, מה שנקרא בשפתנו מערה צדקיהו, ובשעה שנכנס נבוזרדן הוא ברח משם. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יברח, כי הוא לא שמע לדברי ירמיהו הנביא שאמר לו להיכנע לנבוזרדן, הוא לא הסכים להיכנע לנבוזרדן, הוא ברח דרך המערה, והקדוש ברוך הוא שלח לשם צבי, כתוב ברש"י, והצבי הזה נכנס פנימה, הם ראו את הצבי נכנס, רצו אחריו ותפסו את צדקיהו, שהוא יוצא החוצה, כמדומני זה הגיע ליריחו, ושם תפסו אותו. שתפסו אותו ביריחו, תפסו אותו, ביקש צדקיהו. מה הוא ביקש? אנא ממך, תהרגו אותי תחילה, שלא אראה במות בניי. אמרו לו הבנים, תהרוג אותנו תחילה, שלא נראה במות אבינו. ומה היה? הרגו את הבנים תחילה. אבל מספר המדרש, המדרש נמצא במסכת, בפרשת ואתחנן, באות א', אומר התנחומה, שתפסו את צדקיהו, מה עשו? לקחו לונביות, אומר המדרש. אתה יודע מה זה לונביות? תפסו לונביות של ברזל, ותקעו לו את זה בתוך העיניים. מה קרה לו? שום דבר. שום דבר. לונביות של ברזל בתוך העיניים, לא קורה לו כלום. אז אנחנו נכנסנו גרגיר חול בעין, מה עושים? רבע שעה משפשפים מים, מכניסים שזה תה כזה ששמים בעיניים, קמיל תה שמים בעיניים, שחז וחלילה נכנס משהו יותר מגרגיר, שמים רתיעה על העין ככה, כל אחד שם על עצמו משהו, לונביות בתוך העיניים, והבן אדם אומר הכל בסדר, שלוש, קראתי השבוע על מרן הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, שלקחו אותו פעם לרופא עיניים, בדיקה אצל רופא עיניים, הוא בא אצל רופא עיניים, אז יש שם כזה מלוח, אתם יודעים, 6, 4, 3, 4, הוא שם, הוא אומר, תוריד את המשקפיים, תשים את המשקפיים האלה של הוקוס פוקוס, סידר לו את הפוקוס בשני הצדדים, הוא אומר, מה כתוב? הוא אומר, 4, 3, 6, 4, 5, 1, 7, 3, 6, 5, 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
אומר, הוא לא רואה, אני אומר לך, הוא לא רואה. הוא לא רואה, דוקטור, הוא לא רואה. טוב, הוא שינה לו את הפוקוס, שם עוד פעם, אמר, 4, 5, 6, 3, 6, 1, 7, 8, 5, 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
הוא מכיר את זה מהבדיקה הראשונה, הוא ידע את הכל בעל פה. אז הוא קרא את הכל, צ'יק צ'ק, הכל נגמר, יש בעיה, הוא לא יודע. אומר לו, תהיה לקרוא משהו אחר, את זה הוא מכיר, הכל בסדר, גם הוא קרא את זה פעם אחת, הוא לא צריך לחזור על זה עוד פעם. שאתה מתקל אם זה ארי או אם זה שש או זה תשע, זה נראה לך לאיפה האחור של השש הולך. ראה את זה פעם אחת, גמרנו, מצלמה, הכל מול העיניים, ראה את הכל. רבותיי, צדקיהו, לקחו שני לונביות, הכניסו לו בתוך העיניים ולא התעבר. שואלים חזל, איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות, מכניסים לך לונביות בעיניים, זיף זיף נכנס לך בעין, אתה יוצא להפסקה. לונביות בתוך העיניים נשאר חי, אומרים חזל, גמרא סוטה דף יוד. חמישה נבראו מעין דוגמה של מעלה. חמישה נבראו מעין האדם הראשון. מי הם? שמשון בכוחו, שאול בצברו, אבשלום בשערו, צדקיה בעיניו, עשה ברגליו. במדרש מופיע עוד אחד. בכל אופן, אלה הדברים. אומרים לנו רבותינו, הכניסו לו לונביות, בגלל שהעיניים האלה היו דוגמת אדם הראשון לפני החטא, לא הצליחו לעבר אותו עם לונביות. אתה יודע מתי הוא התעבר, אומר המדרש? כיוון שהרגו את הילדים שלו בפניו, התעבר. פירוש דבר, הוא לא עמד בזה ששחטו לו את הילדים. אומר המדרש, כשהוא חזר בחזרה, הוליך אותו לבבל, מה הוא אמר? מגיע לי העונש הזה. למה מגיע לי? אומר צדקיה, בואו ראו כל בני אדם שהיה ירמיהו הנביא מתנבא עליי ואומר, לבבל אתה הולך, ובבבל תמות, ובבבל עיניך לא יראו. ולא הייתי שומע לדבריו, הריני בבבל ועיניי לא רואות. יש לנו מושג? שואלים חזל, למה באמת הרבו אותו? למה באמת הוא התעבר? הבאנו מקודם שהוא היה שיא הרע, כשהוא הגיע לדור של צדקיהו, הירח כבתה שנאמר, ואת עיני צדקיה עיוור. שואל הספר משבצות זהב, ולמה הוא התעבר? אתה יודע למה? כיוון שהוא בא לסנדרין וביקש להתיר לו את השבועה, ויות והוא פגע בסנדרין שהוא אילץ אותם להתיר לו את השבועה, אדם שפוגע בסנדרין הוא פוגע בעיניים של עם ישראל. למה? כי הסנדרין קוראים להם אינו עדו. להיות והוא פגע באינו עדו, כך כותב הספר משבצות זהב. לכן צדקיה המלך שלו היה בו שום אבון. צדקיה הקדוש ברוך הוא מסתכל בו ונתקררה דעתו. נקרא שלם על האבון הזה שהוא לא שמע בקול ירמיהו הנביא. להיכנע לנבוזרדן ורחמון לליצן הזהיר אותו. תיכנע אם לא אתה תלך לבבל עיוור. זה מה שקרה בסוף, בגלל שהוא פגע בהם והתיר את השבועה, זה העניין הזה, שהוא הגיע לעניין של העיוורון, כמו שאומרים לנו המפרשים. רבותיי, עם אלה הדברים, אנחנו נוכל ללכת להבין דבר נפלא. חדמר הספר זרע ברך, בואו ראה. כאשר פגש נבוכדנצר את נבוזרדן, כאשר פגש נבוזרדן את צדקיהו, אמר לו, תגיד, למה אתה התרת את הנדר? תגידי למה הפרת את השבועה? אתה לא יודע שאדם שמפר שבועה פוגע בקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמוי. אתה חייב בדין שמיים. אם בדין שמיים אני צריך להרוג אותך שהפרת את השבועה. ואם בדין אי מלכות חייב אתה להרגע שעברת על שבועתו של מלך, אומר חזל בפסיקתא. למה עשית את הדבר הזה? אומר הספר זרע ברך בו תפתח גמרא במסכת שבועות. אומרת הגמרא הווה יודע. שבשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, נזדעזע העולם. מה זה נזדעזע העולם? אומרים חז"ל, על נדרים אדם מקבל עונש, אשתו מקבלת עונש, הילדים שלו מקבלים עונש. על השבועה, אומר הספר זרע ברך, אומרת הגמרא במסכת שבועות דף למתת, בדרך כלל העולם נידון אחר ובו, אבל באבון נדרים אתה יכול להשמיד את כל העולם על שבועה שאתה מבטל אותה. בוא תראה כמה חמור עבירה של, של, של שבועה. אומרים חזן, נדר, אדם שמפר נדרים, הוא כאילו נשבע בחיי המלך. אדם שנשבע, נשבע במלך בעצמו. ולכן חומרת השבועה היא הרבה יותר חמורה מחומרת הנדרים. בואו תראה כמה חמורה המצווה הזאת של נדר. עד כאן מדברים רבותינו. אם ככה אומר הספר זרע ברך, עכשיו תבין טוב מאוד. למה הפרשה הזאת נאמרה לראשי המטות? למה הפרשה הזאת לא נאמרה לכל עם ישראל? וידבר משה אל ראשי המטות, אומרים חז"ל, ללמדך, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. אתה יודע למה? פרשת נדרים היא כל כך חמורה. סנהדרין שלמה הלכה לאבדון. על מה? על התרת שבועה אחת.
של צדקיהו לנבוכדנצר. בוא ותראה עד כמה הפרשה הזאת חמורה. אומר הספר זרע ברך, אם ככה תבין טוב מאוד. אם אתה פותח את פרשת נדרים, אתה שואל את עצמך שאלה. תגיד, נדר זה כזה דבר חשוב? נדר זה כזה דבר בומבסטי? אם נדר היה כזה דבר בומבסטי, היית צריך לשים את האיסור של נדר בעשרת הדיברות. למה לא תישא את השם השם אלוקיך לשווא? זה הדיברה השלישית. ולמה אתה מדבר איתי על פרשת נדרים? זה בסיום התורה. פרשת מתות, מסיימים כבר את החומש, שם פתאום נזכרת, איש כי ידור נדר לשם או ישבה שבועה. אם אתה אומר שפרשת נדרים כל כך חמורה, אז למה זה נמצא בסוף? אומר הספר זרע ברך, מזה שזה נמצא בסוף, אתה תוכל להגיד לי, אם זה נמצא בסוף, זה סימן שזה לא כל כך חשוב. כי אם זה היה חשוב, זה היה נמצא בפרשת סיטרוי. אם זה היה חשוב, זה נמצא בפרשת משפוטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ומוסיף על עניין ראשון, מה אלה מסיני? יפה אלה מסיני. אם אתה רואה שהתורה כתבה פרשת נדרים בסוף, מה זה נותן לך הרגשה שמה? זה נמצא בסוף, לומר שזה לא כל כך חשוב. אם זה היה חשוב, זה היה מופיע ליד עשרת הדיברות, זה היה מופיע ליד שמירת שבת. לא, איפה זה מופיע? בסוף. לכן באים חז"ל ואומרים, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. למה פרשת נדרים? כי אם אתה תראה את הפרשת נדרים נמצאת בסוף פרשת, סוף חומש במדבר בפרשת מטויס, אולי יעלה בדעתך לומר שאם זה נמצא בסוף סימן שמה, סימן שזה לא כל כך מפחיד הפרשה הזאת. אומר לנו הספר זרע ברך, אוי ואבוי לך, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. אתה יודע למה? בוא ותראה מה עשה צדקיהו. שהוא רצה לברר את הלכות נדרים, אתה יודע מאיפה הוא התחיל? הוא התחיל מאנוכי השם אלוקיךו. למה הוא התחיל מאנוכי השם אלוקיךו? כי הוא פחד שאם הוא ישאל אותם הנדרים, הם יסבירו לו משהו. שואל הספר זרע ברך, אז תתחיל בתחילה פרשת במדבור. תתחיל מפרשת נוסוי, דיני נזיר. מה אתה מתחיל מפה? מתחיל פרשת מאנוכי השם אלוקיךו. אומר הספר זרע ברך, הם עשו דבר נכון. הוא עשה דבר נכון כדי ללמד אותנו. אתה יודע למה ללמד אותנו? הוא בא ללמד אותנו שאדם שנודר ונשבע ולא עומד בזה, הוא כופר באנוכי השם אלוקיךו. הוא כופר בלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מאיפה אני יודע את זה? הגמורה במסכת נדורים אומרת שלא נשבעים על המצוות. אסור לך להישבע ולנדור, אני הולך להניח היום תפילין. ודאי שאתה מניח תפילין, אתה חייב להניח תפילין. אומרת הגמרא, למה אסור להישבע? מה התשובה של הגמרא? כי הוא מושבע ואוימד מהר סיני. נשבענו בהר סיני שנקיים את המצוות. נשבעתי ואקיימה לשמור מצוותי צדקך. נשבענו לקדוש ברוך הוא במים עד הר סיני, שנקיים את מצוותיו. אז מה אתה נשבע לשבועה נוספת על השבועה שנשבעת? אומר הספר זרע ברך, לכן זה נמצא בסוף החומש. לכן זה נמצא בסוף. ולכן הלך נבוכדנצר ואמר, בבקשה, תתחילו מההתחלה. מאיפה? מאנוכי תתחילו. ללמדך שהמפר את השבועה והמפר את הנדר, כופר בעשרת הדיברות. לכן הוא אמר, בבקשה, תפרשו לי את התורה מההתחלה של מים עד הר סיני עד הסוף. למה? כדי ללמד אותנו מהו חומרת האבון של נדרים, עד כמה נדרים אבון חמור. כי הנודר, הוא אומר, נודר בחיי המלך, והנשבע נשבע במלך בעצמו. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. אחרי שלמדנו קצת את הפרשה הזאת, נחזור לסיום הדברים ששואל הספר זרע ברך. פלא, אומר, יושבים חמישה מלכים אצל צדקיהו ומחממים אותו נגד נבוכדנצר. הוא אכזר! אתה רחמן, אתה צריך למלוך. שואל הספר זרע ברך, ואתם חמשת המלכים, למה אתם הולכים? למה אתם רואים למלוך? תיתנו לצדקיה את הכובע, תגידו לו, התפטרנו, אתה צריך למלוך. סימן שמה? הם רוצים לפטר את נבוכדנצר. מי היחידי שיכול להתמודד איתו על אותו מגרש? מי זה? רק צדקיהו, הוא יכול להתמודד איתו. שואל הזרע ברך, למה? מה יש לו? מה העוצמות שיש לנבוכדנצר מול צדקיהו? רבותיי, הוא אומר דבר נורא. אבל לפני שאני אביא את הדבר שלו בשם רב חיים ויטל, שמופיע ברש"י הקדוש במלאכים בשם הארי הקדוש, והמגלה עמוקות אומר את זה, כל המפרשים, אני רוצה להקריא בפניכם מדרש. את המדרש הזה מצאתי בספר שנקרא המאור שבתורה. מספר המדרש, רבותיי, כדאי לקרוא אותו בפנים. אנחנו כבר נמצאים בשלושת השבועות, השבת, שבת מברכים חודש אב, ובעזרת השם כולנו מקווים שהקדוש ברוך הוא יהפוך את החודש הזה לששון ולשמחה בעזרת השם.
בואו נראה רבותיי, דברי מדרש. אומר המדרש, אוי, כי פנה היום, כי אינתו צלילי ערב, וירמיהו בפרק ו', אומר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, לך לענתות, שכל זמן שירמיהו בעיר לא היו אויבים יכולים להיכנס לתוכה. הלך ירמיהו לענתות, הרי הקדוש ברוך הוא שלח אותו לקנות את השדה של דודו, ומיד כשיצא נכנסו אויבים לירושלים, הדליקו את העיר, שרפו את בית המקדש. וכשחזר ירמיהו לירושלים, בעומדו בחצי הדרך, עלה על הר אחד קרוב לירושלים, שלושה מילין, ראה את האשן וקרא את בגדיו, ונתן אפר על ראשו, ומהר לבוא, כי כבר עברו ימים רבים. מספר המדרש. כשהיה ירמיהו נער, שירמיהו היה נער, היה בחור, היה מטייל יחד עם נבוכדנצר. ירמיהו הנביא היה מטייל ביחד עם נבוכדנצר. חברים, ירמיהו בנבוכדנצר, לא מצא חבר אחר, רק נבוכדנצר, שהיה באותם ימים עני ונבזה. נבוכדנצר באותם זמים היה עני ונבזה, לא פחות ולא יותר. אומר נבוכדנצר, אומר נבוכדנצר, מי ייתן והייתי מלך על כל העולם כולו. הלוואי, ואני אהיה מלך, אני אשלוט על כל העולם כולו. יפה. כשאני אהיה מלך על כל העולם כולו, אני אבוא על ירושלים, ואני אשרוף את בית המקדש, ואשרוף את העיר ירושלים, ואני ארוג את כולם. ואת השאר, מי שישאר חי, אני הוליך אותו בשבי. ראה ירמיהו הנביא ברוח קודשו, שהשעה משחקת לו. ירמיהו היה הנביא, מרחם עמך הקדשתיך, קראנו בשבוע שעבר. הוא שומע דיבורים של ילד, בחור, הומלס, אומר, אני אהיה מלך על העולם, אני אשרוף את ירושלים, אני אשרוף את בית המקדש, אני ארוג את כולם. מה קרה לך, אתה בסדר? מה תגיד? זה הבעיה שהמים מקרקרות, אנשים יש להם הזיות. לא? אשרוף את ירושלים, מה קרה? אתה בסדר אתה? שואל הספר המאור שבתורה, אחד שהוא עני ונבזה, הוא לא חושב להיות מלך. מקסימום סנדוויץ' עם טונה. זה בטופ שבטופ. ירצו מפני אבינו שבשמיים, במקום לחטט בפחים, שאני אוכל לקנות מלפפון בחנות. זה המושגים המקסימליים של אדם שהוא עני ונבזה. שאת השאלה, מה מונח כאן? עומד כאן בחור עני ונבזה, ומה חושב? אני אהיה מלך על העולם, אני אשלוט על כל העולם כולו, אני עולה לירושלים, שורף אותה. שואל הספר המאור שבתורה, מאיפה זה בא לו? עני ונבזה, נבוכדנצר. זה השאלה. אומר המדרש, כשראה ירמיהו שהשעה משחקת לו והוא לא מדבר שטויות, אמר לו ירמיהו לנבוכדנצר, נבוכדנצר, תן לי את ירושלים, עזוב, תהיה מלך על כל העולם, תן לך קרזימבב, אפריקה, צ'ילה, הונדורס, קרקס, בידביס, יוון, ספרד, מה שאתה רוצה, מצרים, סוריה, לבנון, רוסיה, נמדר בודביס, עזוב ירושלים, תשאיר לי, לא מחוב גמר ירושלים, תן לי את זה מתנה. אמר לו לא. אמר לו, אתה יודע מה, קח ירושלים, תן לי בית המקדש, אמר לו לא. אמר לו, תן לי תינוקות של בית רבן, אמר לו לא. שמור איזה עקשן, עוד אני ונבזה עם חורים במכנסיים, הוא עושה מסע ומתן, מה הוא נותן, מה לא, אדוני, החורים האלה אפשר להכניס לך שקל בפנים, מי אתה בכלל? הוא כבר חושב, הוא מלך, הוא שורף, מנהל איתו מסע ומתן. אומר לו ירמיהו, שואל אותו לירמיהו, נבוכדנצר, מה תיתן לי, חברים? ככה חברים, לא מגיע לי, תיתן לי משהו? אמר לו, מהצהריים ביום שאני שורף את בית המקדש, מה שתצליח להציל מהצהריים עד ערב, זה שלך. מה תצליח להציל מירושלים מהצהריים עד הערב שלך? יפה מאוד, סגרו עסקה. אומר המדרש, ובאותו יום שנחרב בית המקדש, ירמיהו היה בענתות. הקדוש ברוך הוא שלח אותו לענתות, תקנות את השדה של חנמל דודו. הוא חזר בחזרה, ירושלים כבר נשרפה, הוא רץ מהר כדי להספיק להגיע, למה? כי נבוכדנצר אמר, מה שתציל מהצהריים שלך. הוא הגיע לירושלים, נגמר, כבר סגרו, אנשים כבר יצאו לגלות. פתח ירמיהו ואמר, אוי כיפונו היום קינות אותי לערב, איי איי איי, נחמה כבר היום, נגמר אותו יום, חבל שלא הייתי פה. ואז ירמיהו צועק לקדוש ברוך הוא, פיתתני השם, פיתית אותי לצאת מירושלים, ותראה מה קרה. עד כאן הדברים של המדרש. שואל הספר המוהר שבתוירו, ריבונו של כל העולם, אדם עני ונבזה חולם חלומות שהוא ימלך על העולם?
אדם אני בנמצא חושב על פרוסת לחם, על דרגש נורמלי לישון. מי חושב למלוך על כל העולם, על ירושלים? מה קרה לך? מה המחשבות שלך? ילד, מקסימום מנהל בית ספר, במקסימום. מה המחשבות? מאיפה הבאת? מלך על העולם. מה קרה? רבותיי, התשובה תמונה, כך מביא הספר זרע ברך, תמונה בדברי רב חיים ויטל. רב חיים ויטל מביא פסוק בספר ירמיהו, פעמיים זה מופיע בספר ירמיהו. אנוכי נתתי את כל הארצות האלה ביד מלך בבל עבדי. אומר הנובי, הקדוש ברוך הוא אמר שהוא הולך לתת את כל העולם ביד מלך בבל עבדי. מי זה מלך בבל? נבוכדנצר. איך קורא לו הפסוק? עבדי. רבותיי, עבדי על נבוכדנצר, פעמיים קורא לו הנביא ככה, פעמיים בירמיהו עבדי. כמה אנשים אתם מכירים שקוראים להם עבדי? כמה? אברום אבינו נקרא עבדי, מוישה רבינו נקרא עבדי, כלב נקרא עבדי, דוד המלך נקרא עבדי, איוב נקרא עבדי, יעקב נקרא עבדי, מי עוד נקרא עבדי? משיח בן דוד עבדכו נקרא עבדי, נבוכדנצר עבדי? הוא עבד שלך? זה שאלת רב חיים ויטל. אומר רב חיים ויטל, אני רוצה לומר לך תשובה. אומר רב חיים ויטל, כתוב בחז"ל, תסתכלו ברש"י גם, רש"י מביא בסוגריים, מביא את דברי הארי הקדוש. זה לא רש"י מביא, אלא מופיע קטע של הארי הקדוש ברש"י במלאכים. יש כותבים שזה לא הארי, הכוונה לרי, לא משנה. כתוב בסוף פסוק במלאכים א' בפרק י' פסוק י' ג'. והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה. נתן לה כל מה שהיא רוצה. שואל המדרש, מה היא רוצה? מה זה כל חפצה? אמרה לו מלכת שבא, אני רוצה להתחתן איתך. אמר לו שלמה, את לא יכולה להתחתן איתי כי את גויה. אמר, אין בעיה, נתגייר. הלכה ונתגיירה. התחתן איתה שלמה המלך. מה נולד מזה? נולדה בת. בספר חסד לאברהם של רבי אברהם אזולאי, הוא מביא שנולדו תאומים. כך הוא כותב. כיוון שהוא מביא שתמר נולדו מהתאומים, וניצוץ, לא משנה, חשבון שלו, שם תאומים וגם פה תאומים. יופי, נולדו בן ובת, נפלא ביותר. הבת הזאת, כתוב בחז"ל, הבת הזאת ילדה את מי? את נבוכדנצר. יפה מאוד. יוצא רבותיי, שמה? שנבוכדנצר הוא נכד של שלמה. יפה מאוד. אם הוא נכד של שלמה ומלכת שבא, מה קרה עם מלכת שבא? אומר הספר זרע ברך, היא חזרה בחזרה לגיותה, כי כל מה שהתגיירה בשביל מה? רק כדי להתחתן עם שלמה, אחרי שהיא ילדה לו בת אחת או שתי ילדים כמו החסד לאברהם, עזבה וחזרה בחזרה לגיותה. דור אחרי דור, מה קרה בסוף? בסוף יצא מזה נבוכדנצר. אומר הזה השלה הקדוש במסכת תענית, בדרוש לפרשת מתות, זה כמו שנאמר אצל דוד, הנני מקים לך רעה מתוך ביתך, מי זה היה אבשלום? ככה אצל שלמה המלך, כמה רע מתוך ביתו, מי? נבוכדנצר. אומר הבן יהוידע, זה מה שנאמר, מארצייך ומחרבייך, ממך יצאו. שלמה המלך בנה את בית המקדש, ומה קרה? בא נבוכדנצר והרס את בית המקדש. הוא בנה והנכד שלו הרס. יוצא שמה? שהוא בגנים שלו, מי זה נבוכדנצר? הוא נכד של שלמה ומלכת שבא. אם ככה אומר הספר המאור שבתורה, עכשיו תבין טוב מאוד, ילד נבזה ואני אומר אני אהיה מלך, מאיפה בא לך הרעיון הזה שתהיה מלך? אלא מה אומר הספר זרע ברך, אומר הספר המאור שבתורה, היות והוא בן של שלמה והוא בן של מלכת שבא, אז בגנים שלו מונחים, בדם שלו זורם דם של מלכויות, אז בראש שלו הוא חולם להיות מלך. אם הסבא שלו היה מוכר פלאפל, הוא לא היה חושב להיות מלך. הוא לא היה חושב על זה, אלא מה? היות ובגנים שלו זורמים עורקים של מלכים, הוא בא ממלכות שלמה, הוא בא ממלכת שבא, אז למילא הוא חולם על זה? אומר אחידו בחומת תנ"ך וכך בפתח עיניים בתענית, דע לך, מה פתאום ירמיהו היה חבר של נבוכדנצר? אומר פשוט מאוד, כי נשמתו של ירמיהו, של שלמה המלך נכנסה בירמיהו, אז אם שלמה המלך נכנס בירמיהו, ונבוכדנצר היה בנו של שלמה המלך, לכן הם היו חברים. עכשיו אתה מבין איך ההפטרה שלנו על הנדרים קשורה לשימוש של ירמיהו הנביא, כי ירמיהו הנביא קשור לפרשת הנדרים הזאת של נבוכדנצר, קישרנו את הפינה הזאת גם כן. בא ספר ילקוט הגרשוני בשם ספר אור הצבי ואומר דבר נפלא. רש"י כותב במלאכים, אומר רש"י,
בא רשי ואומר, שלמה המלך התחתן עם מלכת שבא, ואחרי שהתחתן עם מלכת שבא, מה קרה? נולדה מזה בת, ומהבת הזאת נולד נבוכדנצר. אומר רשי, בסוגריים, מה שמביא הארי הקדוש, ומה קרה? בא נבוכדנצר והחריב את הבית שעמד 410 שנים בחלקם של י"ב שבטים. משהו יוצא מן הכלל. נבוכדנצר הרס את הבית שעמד 410 שנים בחלקם של 12 שבטים. שואל הספר הזה, ילקוט הגרשוני, שאלה עצומה. אומר, אני לא מבין. שמה רש"י כותב את זה? אם אתה אומר נבוכדנצר החריב את הבית, והכוונה לבית ראשון, אז מה הכוונה? כמה זמן עומד הבית הראשון? אתה יודע, 410 שנים. הבית השני, 430, כולם יודעים, קטיף למאור, אתה יודע מיד את הפירוש הזה. נפלא ביות. עמד 12 שבטים ודאי, דוד המלך לקח מכל אחד מהשבטים 50 כסף, וקנה את גורן הרב נאבוסי. מה רש"י בא להגיד כאן? אומר אבוי דסא גרשוני בשם ספר אור הצבי, בוא ותראה. השם שלו נבוכדנצר, מה פתאום נתנו לו שם כזה? שם נבוכדנצר, למה נבוכדנצר? לא, מה לא אנטיוכוס. מה קרה? פתאום נבוכדנצר. נבוזרדן? מה? למה נבוכדנצר דווקא? הוא אומר בנבוכדנצר, נמצא 410 שנים של חורבן בית המקדש ב-12 שבטים. איפה זה נמצא? בוא תיקח את המילה נבוכדנצר ותפרוט אותה לפרוטות. כמה אותיות יחידות יש לך בנבוכדנצר? יחידות, אתה מדבר מספרים יחידים, א', 1, ב', 2, ג', 3. כמה אותיות יחידות יש? לפי השקט אנחנו כבר גומרים. ב', ד', ו'. ב', ד', ו', זה האותיות שיש לך ביחידות. כמה זה ביחד? ב', ד', ו'? 12. זה 12 שבטים. מה נשאר לך בעשרות? נון, חף, נון, צדיק ריש. כמה זה ריש בגימטריה? 200. כמה זה צדיק? 100. שני נונים? עוד 100. כמה זה כבר? 390. עוד חף? 410. אומר רש"י, מהבת שלו נולדו נבוכדנצר, שמה יצא ממנה? שהחריב את בית המקדש שעמד 410 שנים, וכאן היה שייך ל-12 שבטים. מה נכנסת פה? אני רוצה להסביר לך למה אבא שלו קרא לו נבוכדנצר. כי בתוך הנבוכדנצר עצמו נמצא 410 שנים ונמצא 12 שבטים. אלה הדברים שיש לנו כאן מסביב לעניין הזה. אם ככה רבותיי, אומר הספר זה רברך עוד קטע אחד. בעזרת השם בעוד כמה ימים יסיימו את מסכת שבת, אני חושב מיד אחרי תשעה באב מסיימים את מסכת שבת בדף היומי. בדף קנ"ן מספר המדרש, מספר את הגמרא בהתחלה, שאחרי שנבוכדנצר היה כידוע לכולם, היה בהמה במשך 7 שנים, כמו שהוא נחלם וכמו שפתר לו דניאל את החלום שלו, ודניאל, הוא שאל את דניאל איך הוא יוצא מזה, מה הוא אמר לו? וחטאיך בצדקה פרוק, תן צדקה ותצא מזה. שנה שלמה הוא נתן צדקה, אחרי זה הפסיק לתת צדקה, מה קרה לו? נהיה בהמה. אחרי 7 שנים שהוא חזר להיות אדם נורמטיבי, מה הוא עשה? אומרת הגמרא, הוא רכב על אריה וקשר לאריה תנין, קשר לו נחש על הראש. שואל הספר זה רברך, רכב על סוס אני מבין, על חמור אני מבין, על כרכרות אני מבין. רכב על אריה ותנין על הראש, רוטיש וצמח, מה קרה? על אריה. אומר הספר זה רברך, אתה יודע למה? פשוט מאוד. הוא רצה להגיד לכולם, אתם יודעים מי אני? אני נבוכדנצר, אני נכד של שלמה המלך. שלמה המלך בא משבט יהודה, ומה נאמר אצל יהודה? גור אריה יהודה, אני שייך ליהודה, ולכן הוא רחב על זה. וכבשתי את ירושלים שהיה של מלכות יהודה, ומלכות יהודה אני שולט עליהם, ירושלים שייכת למלכות יהודה שהיא אריה. ונלחמתי בפרעה וכבשתי אותו, ופרעה המלכות שלו נחש, ולקח את הנחש וקשר אותו בראש. אומר הספר, זה רברך לו, הוא רכב על אריה כדי להראות שמה? שהוא שייך למלכות שלמה, וקשר את הנחש, כי האימא שלו שייכת לממלכת הנחשים, היא שייכת לטומאה, זהו משחבר ביחד. אם ככה רבותיי, מה הוא בא להגיד? אני שייך לאריה, המהות שלי היא מהות של אריה, זה המהלך שלי. ולכן הוא בא, אומר הספר, זה רברך, הוא רכב על אריה, להורות שהוא אריה. באים חז"ל במדרש בירמיהו, אותו דבר בפסיקתא. אומר רב, עלה אריה במזל אריה והחריב את אריאל. עלה אריה, מי זה? זה נבוכדנצר, שנאמר עלה אריה מסבכו.
במזל אריה מה זה? זה מזל חודש, אף שהמזל שלו אריה ונחרב בית המקדש, והחריב את אריאל מה זה? בית המקדש שנקרא אריאל. אז אותו אריה שרחב על אריה, אמר אני אריה כי אני שייך ליהודה. איך אתה שייך ליהודה? כי מלכת שווייט חתנה עם שלמה, מנשואים האלה נולדו בת על פי מה שכותב האריה הקדוש, על פי הספר חסד לאברהם נולדו תאומים, מזה נולד נבוכדנצר, שהאותיות של נבוכדנצר כוללות 410 שנים ו-12 שבטים כמו שאמרנו. רבותיי, לאחר הדברים הנפלאים האלה נוכל להבין עכשיו מה אומרים המלכים, מה אומרים המלכים לצדקיהו. אתה צריך למלוך. למה אתה צריך למלוך? אם לא אתה, לא נבוכדנצר. למה נבוכדנצר מול צדקיהו עכשיו אנחנו מבינים? כי נבוכדנצר הוא נכד של שלמה המלך, ואילו צדקיהו גם הוא נכד של שלמה המלך. אומר לו, אתה ראוי למלוך, אמרו למלכים. למה? אתה נכד של שלמה אמיתי, מגיע בזרע כשר, אתה דור אחרי דור משלמה, לא ממלכת שבא, שהלכה ואחרי זה חזרה לסורה. אתה שייך למלכים התיאורים האלה, המלכות מגיעה לך. לכן הם פנו דווקא אליו. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן, שכל הסיפור הזה, כל חורבן בית המקדש, ממה התגלגל? כל חורבן בית המקדש התגלגל. כמובן, היה אבוי דה זורה, היה שפיכוס דומים, היה גילוי הרייס, כמו שאומרים חז"ל. אבל אתה שואל אותי איך זה התגלגל? אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך, שעל ידי פרשת נדרים, באו הסנהדרין נהרה, עלה נבוכדנצר, שלח את נבוזראדן והחריב את ירושלים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. על מה ולמה האבון הזה של נדרים החריב את בית המקדש? שאלתי את עצמי, חיפשתי מישהו שמדבר על זה, לא מצאתי. אני ארשותכם, אני אגיד 5 דקות משהו, תרצו תקבלו, לא תרצו גם טוב. רבותיי, שמתי לב שגם בית המקדש נבנה על ידי נדר, גם בית המקדש נבנה על ידי שבועה, והיות והבית המקדש נבנה בנדר ונשבע בשבועה, כשמפירים נדרים ומפירים שבועות, אין יסוד לקיום בית המקדש. מאיפה אני יודע את זה? כתוב בחז"ל, יעקב אבינו ראשון לנודרים. אתה רוצה לדעת מי היה הנודר הראשון? יעקב אבינו. ולכן אומרים חז"ל, כל אחד שנודר יתלה את זה ביעקב אבינו. כך אומר המדרש בריש ישרא בפרשי עין. יעקב פתח בנדר תחילה, לפיכך כל מי שהוא נודר לא יתולה את הנדר רק ביעקב אבינו. אומר רבו בואו, זהו שנאמר נדר לאביר יעקב, תלה את הנדר ביעקב אבינו לפי שהוא ראשון הנודרים. השאלה למה המדרש לא מחשיב את אברהם אבינו בהרימות ידי אל השם כלעליון, לא ניכנס לזה, אבל זה מה שכתוב במדרש. רבותיי, בוא ותראה שיעקב אבינו נדר. מה יעקב אבינו נדר? אומר המדרש, כיוון שהגיע לאיפה? הגיע להר המוריה. הוא נשבע, מה כתוב בפסוק? והוא לקח אבנים ושם מראשותיו, בבוקר הוא קם, ומה הוא מצא? אבן אחת. מה הוא עשה עם האבן הזאת? אומרים חז"ל במדרש, פרקי רב אליעזר, פרק למדי. ישב יעקב ללקט את האבנים, הוא מצא אותם כולם אבן אחת, הוא שם אותם מצבה בתוך המקום וירד לו שמן מן השמיים, ויצק עליה שנאמר ויצוק שמן על ראשה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטע רגל ימינו וטיבע את האבן בעמקי תאומות ועשה אותה סניף לארץ, כאדם שעושה סניף לכיפה. לכך נקראת אבן השתייה, שמשם הוא טבור הארץ, ומשם נמתחה כל הארץ ועליה היכל השם עומד, שנאמר והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. רבותיי, איך נהייתה האבן הזאת? וידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל המקום הזה. ואז מה יהיה? האבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. אז איך נהיה בית אלוקים? וידר יעקב נדר לאמור, בנדר זה נהיה. בוא נלך עכשיו לבא בתור שהקים את בית המקדש. יעקב אבינו שם את אבן הפינה, מי קנה את המגרש? את המדרש קנה דוד המלך. אומר דוד המלך בתהילים קל"ב, אשר נשבע להשם נדר לאביר יעקב, אם אבוא באוהל ביתי, אם אלה על ארץ יצואים אתן שנת לעיניי, לאף אפי תנומה, עד אמצא מקום להשם משכנות לאביר יעקב. דוד המלך נשבע, אני לא הולך לישון עד שאני לא מוצא מקום לבית המקדש. נדר להשם, נשבע להשם, נדר לאביר יעקב. אומרים חז"ל במדרש,
ברגע שהוא בא לנתן הנביא ואומר, נתן הנביא, אני רוצה לבנות בית המקדש, מה הוא אומר לו? אני רואה שאני יושב בתוך מבנה של ארזים, וארון ברית השם בתוך יריעה, בתוך משכן, אני רוצה לבנות בית המקדש. ויאמר נתן אל המלך, כל אשר בלבבך לך עשה, השם עמך בכבוד, לך תקים את בית המקדש. עוד באותו לילה, בא הקדוש ברוך הוא לנתן הנביא, ויהי דבר השם, ויהי בלילה הוא, ויהי דבר השם אל נתן הנביא לאמור, לך ואמרת אל עבדי אל דוד, כה אמר השם, אתה תבנה בית לשיתי, אתה לא בונה את הבית. למה? כאן לא כתוב את הסיבה, בדברי היום אם כתוב את הסיבה. אתה לא תבנה, אומר שם רשי, אומר רב חנינא בר פופה, אומר הקדוש ברוך הוא לנתן הנביא, האדם הזה, שאני משלח לך אצלו, לך מהר. למה לך אליו מהר? שמה יזכור עד הבוקר פועלים ונמצא אתה מפסידו. אם אתה תחכה רגע, אתה יודע מה תהיה? עד מחר בבוקר יש שם בן פורת יוסף 5,000 פועלים סינים. הוא עושה יבוא בצ'יק צ'אק. לך אליו מהר, תגיד לו שלא יבנה. ומצא אתה אומר, יש לו עליו תערומת. אחרי שהוא שכר פועלים אמרתי לו לא. רבי סימון אומר, האדם הזה שאני משלח לך אצלו נדרנו. יש לו טבע שהוא נודר נדרים. כי עניין שנאמר אשר נדר להשם, נשבע נדר לאביר יעקב. אם אבוא באוהל ביתי, שמא יאמר, אינני אוכל ואינני שותה, עד שאעשה כך, ונמצאתי מפסידו. אומר המדרש, ואז מה הוא יצטרך לעשות? ללכת לסנהדרין ולהתיר את הנדר. שוב פעם חזרת לסנהדרין. חזרת לסנהדרין להתחלה. יעקב נדר האבן הזאת. דוד המלך נשבע להשם, נדר לאביר יעקב. יוצא שמה? שכל בית המקדש נבנה על ידי מה? על ידי נדר של יעקב אבינו, על ידי שבועה של דוד המלך. מה הם עשו? יעקב אבינו לקח את האבן ושם אותה מצבה. דוד המלך ענה וקנה את גורן הרב היבוסי. רואים מכאן שהוא קיים את הנדר וקיים את השבועה. רבותיי, אם ככה אולי אולי נאמר, אם אתה מדבר על זה שאדם שלא שומר נדר, אדם שמפר נדר, גרם בסופו של דבר, כשהוא הפר את השבועה שנשבע לנבוכדנצר, התגלגל הדבר ונחרב בית המקדש. אתה שואל, באבון של נדר נחרב בית המקדש? על מה ולמה? מה התשובה? התשובה היא כי בית המקדש נבנה בנדר. בית המקדש נקבע, נבנה בשבועה. היות והוא נבנה בנדר ונשבע בשבועה, אז מה התוצאה? התוצאה שברגע שפוגעים בנדרים, ברגע שפוגעים בשבועות, זה גורם לחורבן בית המקדש. אם ככה רבותיי, נקרא את סיום המדרש שקראנו מקודם. הבאנו את המדרש שנבוכדנצר קרא לעצמו אריה. קרא לעצמו אריה, והחריב את בית המקדש בחודש אריה. ומה החריב את בית המקדש שנקרא אריאל? ממשיך המדרש ואומר, יובו יקודש בורחו שנקרא אריה, דכתיב אריה שאג מי לא יירא, במזל אריה, חודש אב, ויבנה אריאל, יבנה את בית המקדש, במהרה ביומנו, אמן ואמן.